ברוכים הבאים לשיעור של פלאש קטליסט, שבו נלמד להמיר גרפיקות או אובייקטים גרפיים לאובייקטים אינטראקטיביים. בואו נראה. קודם כל אני יכול לשים לב שברגע שאני בוחר אובייקט כלשהו, שני דברים קורים. גם בחלון המאפיינים, הפרופרטיז, אני יכול לראות את אותם מאפיינים. לדוגמה, אני יכול לבחור לתת לו צבע אחר, לשנות לו את האופסיטי וכדומה, נעשה רגע אנדו. אם אני אבחר איזשהו אובייקט אחר, אני יכול לראות עוד פעם את הצבע שלו. האובייקטים האלה דרך אגב צוירו באילוסטרטור והם הגיעו וקטורים לחלוטין אל תוך פלאש קטליסט. עוד מה שקורה, שברגע שאני בוחר כל אובייקט, בואו נבחר לדוגמה את האובייקט הזה, אותו heads up display, HUD, נדלק, ויש לנו פה שתי אפשרויות. אחת, להמיר את אותו אובייקט גרפי לאיזשהו קומפוננט, או לעשות אופטימייז לארטוורק. אנחנו נבחר כרגע להתמקד בלהמיר אובייקטים גרפיים לקומפוננטס. בואו נראה. בואו נתקרב רגע לאזור הזה. באזור הזה, רגע זום אאוט, סליחה. אנחנו יכולים לראות שיש לנו פה משהו שאמור לשמש כסקרול בר, ויש לנו פה עוד טקסט שאם רגע קצת ככה נרחיב את אותה תיבת מלל, נוכל לראות שיש לנו פה עוד מלל מוסתר. אנחנו נתקרב עוד יותר לאותה תיבה, ואנחנו נבצע את הפעולות הבאות. אנחנו נבחר את שני האובייקטים האלו. שני האובייקטים האלו למעשה הולכים להרכיב לנו את אותו סקרול בר. כאשר בחרתי אותם, אני יכול לראות שבהדס אפ דיספליי כתוב לנו 2 items, ועכשיו יש לנו אפשרות להמיר את זה לקומפוננט. יש לנו אפשרות להמיר את זה לכפתור, לצ'קבוקס, טקסט אינפוט וכדומה. במקרה שלנו, אנחנו רוצים להמיר את זה לוורטיקל סקרול בר. פס גלילה אנכי. לאחר שעשינו את זה, התוכנה אומרת לנו, מצוין, אמרתם את זה עכשיו לסקרול בר, בוא עכשיו אני רוצה בבקשה שתסבירו לי מה החלק של כל אובייקט בתוך הסקרול בר. נלחץ על Edit Parts, ומאוד פשוט, החלק הזה נקרא Thumb, שזה אותו חלק שלמעשה ינוע, והחלק הזה יקרא Track. ברגע שעשינו את זה, בואו נלך לפייל run project או command enter, ואותו בדיוק כל מה שעשינו כרגע הולך להופיע לנו בתוך הדפדפן שלנו, והנה אני יכול לראות שהאובייקט הזה כרגע מתפקד בצורה אינטראקטיבית בתור פס גלילה. הוא עדיין אין לו תפקיד ביחס למלל, אבל את זה אנחנו נבצע עוד מעט. לחצן ימני דרך אגב, למי שתוהה, פשוט אדובי פלאש פלייר 10, קובץ פלאש. אנחנו נחזור לקטליסט. אנחנו נבחר עכשיו גם את המלל. עכשיו, אני רואה שכשאני מנסה לבחור את המלל, למעשה אני לא יכול. מדוע אני לא יכול? מהסיבה הפשוטה שאני נמצא בתוך מצב עריכה של אותו אובייקט. בדיוק לשם כך, יש לנו פה את אותם bread crumbs, או פירורי לחם, הנתיב. אנחנו יכולים ללחוץ למעשה על אינטראקטיב banner art, ולחזור חזרה לבמה הראשית. ברגע שעשינו את זה, יש לנו עכשיו אפשרות לבחור את שני האובייקטים האלו ביחד, ולבחור אותם. Convert artwork to component, במקרה הזה, scroll panel. אחר שעשינו את זה, הוא מבקש מאיתנו רק עוד דבר אחד, edit part. במקרה הזה, אנחנו בוחרים את המלל עצמו, ויש לנו רק part אחד, scrolling content. כלומר, זה התוכן שהולך להיות נגלל. אנחנו נחזור לבמה הראשית, command enter או file run project, ואני יכול לראות שהנה כל הפרויקט שלי נבנה, וכאשר אני גולל, שימו לב איזה יופי, אנחנו יכולים לראות עוד תוכן, לצורך עניין יכול היה להיות לנו פה עוד תוכן שנגלל באמצעות אותו למעשה קומפוננט אינטראקטיבי שאנחנו ביצענו. אם כך ראינו שבצורה מאוד פשוטה אנחנו יכולים לקחת אובייקטים גרפיים, להפוך אותם לקומפוננטות, למרכיבים אינטראקטיביים, ללא שום צורך בקוד.